ועכשיו אנחנו עם עורך דין אריה ארבוס ממשרד רום ארבוס קדם צור. שלום. שלום וברכה, לכם ולמאזינים. לנו ולמאזינים. אתם פניתם בבקשת עזרה למימון חוות דעת רפואית של פלסטינים שעברו עינויים תחת הרשות, וכעת מעוניינים לתבוע פיצויים מהרשות, ופניתם לכמה ארגוני זכויות אדם, נכון? כן, לכמה וכמה. לכמה וכמה, אתן דוגמה, למשל, פניתם כדי שמה? כדי שיסייעו לכם איך? אז אני אתן רקע, הם לא מתכוונים לתבוע, מדובר ב-60 איש ואישה, שמנהלים תביעה מזה כבר 15 שנה נגד הרשות הפלסטינית על זה שעינו אותם בעוון הנורא של סיוע לאויב הציוני, ולאחר 15 שנה התקבל פסק דין מאוד מקיף של השופט דרורי, אמר האנשים האלה עונו על ידי הרשות הפלסטינית בעוון של שיתוף פעולה עם ישראל. ובשלב הזה התיק עובר לקביעת החבות. כמה הם פגועים? מדובר באנשים שכמו שאומרים נקטעו אברי גופם, סורסו, חלק נרצחו, נאנסו, דברים מאוד קשים. ובשלב הזה צריך להגיש חוות דעת רפואיות. מה המצב הגופני של האנשים והנפשי של האנשים? והדבר הזה עולה הרבה מאוד כסף. ואמרנו, חשבנו לתומנו, יש ארגוני זכויות אדם רבים. בסוף מדובר פה במקרה מובהק, כבר בית המשפט בדק 15 שנה, מדובר פה באנשים שבאמת עברו עינויים מאוד מאוד קשים על ידי רשות ממשלתית. יש המון ארגונים שמתעניינים לזה בארץ. אז אמרנו, בוא נשלח מכתבים לכולם, פתחנו את גוגל, אמרנו, כל מי שמתעסק בזכויות אדם ומתעסק בעניין הפוליטי בארץ ואומר, אני ארגון זכויות אדם, נשלח לו פנייה אם הוא יכול לעזור לנו, הרי אנחנו יודעים שזה ענף שמגלגל הרבה מאוד כסף. עכשיו, אנחנו מאוד מאוד הופתענו מהתשובות, לא יגידו שאני מחלק, אבל שני ארגוני ימין, יחסית קטנים, המזוהים עם הימין, שלחו תמיכה כספית. ארגון רגבים נתן תמיכה כספית משמעותית, אפילו ארגון חוננו שאוהבים כל הזמן לעקוץ אותו, על שהוא מסייע רק ליהודים, גם שלח איזשהו תרומה כספית. אז מי, בוא כדי, כי אנחנו לקראת סיום, מי לא עזב, ואחרי זה נקריא לך את התגובות שלהם. ומי לא סייע? עכשיו, מי שלא סייע וזה היה ממש בוטה, לדוגמה ארגון יש דין מחזיר לנו תשובה, אנחנו מטפלים רק בפשעים שמבצעת מדינת ישראל. ארגון אמנסטי, ארגון כאילו בינלאומי, מתעסק בעינויים בכל העולם, אין קול ואין עונה ואין קשב. ניקח את ארגון עדאלה, אותו דבר, תשובה דומה ליש דין. אנחנו מעניין אותנו רק פשעים שמבצעת מדינת ישראל, פגיעה בזכויות אדם שמבצעת מדינת ישראל. עכשיו, אז אם ככה, קשה לקרוא להם ארגוני זכויות אדם. זה ארגוני זכויות אדם שטוענים שנפגעו על ידי מדינת ישראל. ראוי לציין היה שני ארגונים מצד שמאל של המפה שבאמת ביעו נכונות, לא עזרו בתמיכה כספית, אבל הוועד נגד עינויים עזר בעצה טובה. הרופאים לזכויות אדם טיפל באנשים האלה, לא במסגרת ההליך הזה, אבל טיפל חלק מהאנשים. מי עוד זכור לטוב? בצלם מה עשו? בצלם התעלמו לחלוטין. אז הנה, אז אני אקריא לך את התגובות, כי שאלנו אותם לגבי הדברים. בצלם ענו לנו בוקר טוב, מעבירים לעיונכם מספר מקורות של בצלם על שימוש בעינויים, כולל מצד הרשות הפלסטינית. שום תשובה עניינית לטענה. יש דין בתגובה למשרד עורכי דין, אחרי שאני מקצר, קראנו את מכתבתכם, הלב כואב, הלב נשבר, בלה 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 בלה, ואז זאת הם כותבים, עם זאת, כארגון ישראלי הפועל לשיפור מצב זכויות האדם של מי שנתון תחת שליטה ישראלית, אנחנו מייצגים נפגעי הפרות כאשר הפוגעים בהם הן רשויות ישראליות או אזרחים ישראלים. בקיצור, הם לא מתעסקים בפלסטינים. ארגון עדאלה, אמנסטי והאגודה לזכויות האזרח בחרו שלא להגיב לפנייה שלנו בכלל. אז שוב, כנראה זכויות אדם, כמו בכלל, כמו גם דמוקרטיה, זה כנראה עניין של פוזיציה. עורך דין אריה ארבוס, תודה רבה לך. אפרופו פוזיציה,